הייתי בגלל פציעה. השתתפתי במלחמה סך הכל ביומיים הראשונים, כלומר יום ראשון ושני של המלחמה. ילדים? יש לי שלושה ילדים, יפעת, עינת ויאיר. יפעת גרה באופרה, נשואה עם שתי ילדים. עינת גרה ברמת רזיאל, רק עכשיו התחתנה. ויאיר הולך בעקבות האבא שלו בשירות הצבאי, ועכשיו סיים את עותניאל, את ישיבת עותניאל. עד כאן. גל מחנה יפתח, המהומה האדירה שהייתה שם במחנה יפתח, העובדה שאין טנקים, הלכתי ומצאתי שם איזה טנק שהיה שמות קנה מונח בצד, לא שייך לאף אחד, איתרתי שם נהג את מזרחי דוד, זיכרונו לברכה, שמואל ירשקו בתור טנק קשר, ושטיגליץ, שגם הוא היה טנק קשר, כלומר לי שני טענים קשרים, בתוך המהומה הגדולה הזאת, חימש הטנק, חימש אותו רק במייחים, לא היה לנו חשי בכלל, ועלייה לרמת הגולן הייתה דרך הציר, הציר על הכביש הראשי נסענו, כאשר מבחינתי זו הייתה פעם הראשונה שאני בכלל עולה לרמת הגולן. כלומר, אפילו ידעתי איך הדרך, ובעצם כיוונו אותי בדרך, שאלתי אנשים איך מגיעים לרמת הגולן. קשר, היה לנו מכשיר קשר עם תדר אחד, כאשר התדר הזה כל הזמן קראו לקשר, ואם לא תדר זה היה או פרו ישראל בן יעקב, טיק תנאים עליתה, טיק תנאים עליתה. וככה נסענו עם הטנק המקרטע שלנו, ועלינו לרמת הגולן. אני רוצה, אז זה לגבי הבוקר של ראשון, זה דבר כרגע על בוקר יום ראשון. אני רוצה לפני כן להקדים, אחרי שנפצעתי הייתי בבית חולים מספר חודשים, ומישהו שהוא כבוי, כל שלושה ימים מורידו את התחבושות. ועוד התחבושות נעשית על ידי הרדמה כללית. ובמה כללית בכל הזיכרונות שלך ככה, נמחקים אחורה ואתה מתעורר בוקר מחדש ככה, איזה מין כזה מחשב ריק כזה. ולכן העניין הזה של צורך למלא את החסר על ידי סיפורים של אנשים הוא עמי, וכאן הזכירו כל הזמן, שמעו אותי בקשר מאוד פעמים, אני רוצה להגיד לכם שאני כמעט ולא זוכר את זה. כלומר, ממש באמת רק קטעים קצרים מכל העניין, ולא בטח לא ברמה שכאן מישהו אמר ששמעו אותי בקשר מדבר הרבה. הגענו לנפח, בנפח התארגנה שיירה של טנקים, שאני כרגע לא יודע מי המפקד שלה, לדעתי זה היה צצקה שנסע לכיוון קונטרה, אבל זה לא מסתדר לי היום כל כך עם הספר של אורי אור. משום שבספר של אורי אור כנראה שצצקה נסע לכיוון קונטרה לפנינו, והיה שם איזשהו כוח אחר. התארגנו שם, במקום הזה, כי היינו הטנק ה-12 של אותו כוח, קיבלתי שם בקר של הכוח הזה, ובשלב מסוים שהכוח הזה התחיל נועה והתברברנו שם אין להם, הגיע מולי טנק שאמר, המפקד שלו אמר לי, טיקטי, נשים עולים על נפח, בוא נתפוס עמדות בציר הנפט צפונה. אני עד לשבוע האחרון הייתי בתשובה שהטנק הזה מנקין, ובתיאום הייתי מנקין בנושא הזה, אומר לי, מנקין לא אני הוא. אז רק כדי להראות את חוסר התאומים בדברים, אז זאת עובדה שהייתה מבחינתי עובדה כל השנים, והנה מסתבר שהעובדה הזאת עובדה לא נכונה, וזה עוד מתק אחר. אם מישהו יודע מי הטנק הזה או מי היה בצד הזה, אז מוזמן להגיד כאן. נענו צפונה מציר הנפט, ואז שמענו ירי חזק מאוד מכיוון המחצבה, מכיוון נפח, הסתובבנו, הפנינו תקנים מכיוון נפח. איזה שעה? איזה שעה? אין לי מדויק איזה שעה, אין לי מדויק באיזה שעה. צהריים, נשות הצהריים. אבל צהריים מוקדם. צהריים מוקדם, כן, צהריים מוקדם. בשלב הזה פגשנו את רפול, הוא היה עם הנגמה שלו, היה כזה עם הכובע הגדול שלו, עם יד בתחבושת גדולה. הוא קרא לנו אליו, רצנו אליו, המתק השני ואני, מנקין, המתק השני ואני, ורפול אומר לנו, קדימה תסתערו על נפח. עלינו חזרה לטנקים, ואז המתק השני שואל אותי, טיקטין, יש לך חשים? אני אומר לו, לא. יש לך תום כוונות? אני אומר לו, ככה. יש לך משקפת? אני אומר לו, לא, טוב, אז תסתער לאט. אז באמת הסתערנו לאט, וירינו כמה פגזים לכיוון טנקים סורים שהיו שם, אני מדבר כרגע מה שאני זוכר. ראינו את הטנקים סורים, פשוט מפנים אלינו את הגב ועוזבים ויוצאים מנפח. אני ממש זוכר בזיכרון מלא את הטנקים, אפילו לא שמים עלינו, פשוט מסתובבים ונעים חזרה, יוצאים בעצם מנפח ונעים חזרה לכיוון מזרח. בשלב הזה הגענו לנפח, עצרנו שם, בלי לרדת חושך, ובזיכרון שלי אני הולך ואני אוסף טנקים, זה בזיכרון שלי. אוסף טנקים, זה כל מיני טנקים בודדים שהגיעו, טנקים שעמדו שם, צוותים שעמדו שם, צוותים שהגיעו בחושך, אנשים בודדים שהגיעו בלילה מהכוח שנפגע לפני כן במחצבה. ובשלב מסוים, עד שעה 12 בלילה, היינו שם כוח של 10 טנקים. בשלב הזה הגיע קצין החימוש של הגדוד או של החטיבה שלנו, בחור בשם זוהר ראובני, ואמר לי שישנו סמג"ד אמנון רימון שאוסף טנקים במחצבה, והוא בעצם מוליך את כל הכוח שלנו לכיוון המחצבה, לכיוון הכוח הזה של אמנון רימון.
לקוח הזה נתתי איזשהו שם בקשר, ולקח להם, השאלנו לה איזשהו מספר, אנו שבע, אנשים היו מצוותים על התדר הזה, בכוח הזה, לא היה אף קצין ברח, כולם היו מטאקים וחיילים שהפכו להיות מטאקים, כי לא היה לנו מטאקים. כשהגענו לאמנון רימון, אמנון חילק אותנו במשך הלילה, הלכנו למחלקות, ואני קלתי למחלקה, אני לא יודע מי היו אנשים, אני יודע שדוב פסטרנק מטאק היה אחד, זה היה שלכם, נכון? אוקיי. אז זה הטנק, סבב רימת, אחד מהטנק האלה, בדיוק. אני אגב, עד שסבתו לא כתב את הספר, לא ידע שהוא היה שם אצל דוב פסטרנק. אוקיי, אז זה אחד הטנקים שאני יודע, שתי טנק שלישי, אני לא יודע, לא יודע מי זה היה. הקרב בבוקר התחיל שאנחנו נעים על הרכסים הדרומיים בין הר שיפון לבין נפח, כאשר בשלב הזה ניהלנו אש מול הכוח הסורי, חלק גדול חור שחור יש לי, עד שבשלב מסוים, אני זוכר, בלבול גדול בקשר. מה קרה? לאמנון רימון קראו דגש בקשר, והתברר שיש עוד איזה דגש אחר נוסף שם באזור קונטרה. במסגרת בלגן הגדול הזה, אמנון רימון עלה בקשר ואמר, כל תחנות גש שנמנות ליד נפח, לעבור לתדר, ואמר איזשהו מספר ועל התדר הזה. אף אחד לא הספיק לרשום, אף אחד לא הספיק לזכור, ואז אנשים חזרו אל התדר שנתנו לו בהתחלה כשהתאספנו ליד נפח. ואולי זה השלב שאנשים אומרים שדיברתי הרבה בקשר, על הדבר הזה קראו כוח טיקטין, אבל הדבר הזה שוב נמצא אצלי ברמה של, חור שחור. היה איזשהו מישהו שעבר בין הטנקים, הביא לנו את התדר של אמנון רימון, ואז בשלב מסוים חזרנו חזרה לתדר של אמנון רימון, ושוב חור שחור, ובשלב הזה אני מקבל קשר מאמנון רימון, טיקטין, הסורים עולים עליי, בוא תתפוס ביחד איתי, בוא תרד למחצבה ותעלה ותעזור לי בעמדות שלי. העמדות שלנו היו די טובות, היינו באזור, באזור של המצבה של החטיבה היום, באזור של המצבה של החטיבה, ירדתי לכביש מטה למחצבה והייתי לעלות במחצבה לכיוון דרום, וכשהתחלתי לעלות ברכסים האלה, מצאתי את הטנקים הסורים, 200-300 מטר לפני העמדות של אמנון רימון. כלומר, הם ראו את כל הכוח שלו ובעצם תפסו את העמדות שלו. רצו לרוץ אחורה, צוות אש מיסוך עצמי, נהג אחורה מהר, רצו מיד אחורה וכמעט יצאו לצאת. אני אומר את המילה כמעט, הגענו כבר לכביש וכבר הסתובבנו כדי לחזור חזרה לעמדות הקודמות שהיה לנו. טנק סורי שעמד קרוב אלינו, מימין לנו, כלומר ממש מכיוון פח, עודד אלינו, פיטין במהירות להגיע עם התותח אליו, לא הספקנו, ירה פגז ופגע בנו. להערכתי פגז פגע בתא נהג והרג את דוד מזרחי. שלמה בן אבו, שזה היה חן שלנו, לא נמצא כאן, הוא חטא רסיס ברגל והוא כנראה צער ראשון הטנק, למרות שאני עומד בצריח חמקד, וזאת משום ששעתיים לפני אני חטף פגז בטנק שלא חדר אותנו, רק חריץ גדול בפימה של הטנק, ובשלב הזה הכל פרק בתוך הטנק לכיסא המפקד. לא לכיסא מפקד, אז עמדתי ככה על טבעת הצריח, ולכן כשהייתה לנו פגיעה שפגע בנו וחיסלה אותנו, נפלתי בעצם פנימה לתוך הטנק, ובן אבו, בזמן שהוא יצא החוצה, אני שימשתי לו בתור האדום של המפקד כדי לשלוף את עצמו החוצה. אז אני נפלתי פנימה לתוך הטנק ושכבתי שם כמה שניות בתוך האש. אני זוכר, אני לא יודע אם זה דמיון או אמיתי, את שמואל הרשקו מנסה לצאת ונופל, ובסוף הוא נפלט החוצה, וכמה שניות אחר כך גם אני הצלחתי לצאת. זוכר את הטנק ממשיך לנסוע, זוכר את הטנק מתפוצץ אחרי מספר מסוים של מטרים. זוכר את הג'ריקן מים שמישהו הזכיר אותו קודם, הג'ריקן מים לא מהטנק שלנו, מטנק פגוע אחר שעמד די קרוב אלינו. זוכר שמואל הרשקו ואני רצים בתוך התעלה לכיוון צפון, שם היו העמדות הקודמות שלנו. זוכר נגמה של החוליה הטכנית עם הסמל חימוש הג'ינג'י שרץ לקראתנו ומושך אותנו לכיוון הנגמש. זוכר את אוריאל חפץ, הרכב רתי, הגיבור ישראל אוריאל חפץ עם הפז'ו הלבנה. אני אגב סיפרתי כל השנים שזה היה וולבו, כי בעצם היה הרבה יותר נחמד לי שוולבו תפנה אותי ולא סתם פז'ו, אבל הצבע לבן נשמר בעניין הזה. פורד אסקורט זה היה עוד יותר גרוע, נותן לך... הפוך תגיעו לסוסיתא לכל... מה זה היה בסדר? היה אולסמוביל לבנה. אולסמוביל לבנה, טוב. בעיקר הלבן. הלבן. ואני פגעתי, לא, ואני פגעתי את יעל ודיברתי איתו. קו הגבול בין השומרון לגלבוע. יאיר הבן שלי אומר שכרגע עבר את קו הגבול בין השומרון לבין הגלבוע. זה עצמו, אנחנו את זה קוראים ממש איתו. כן, אגב מלכין תפסיק להשוויץ בשריון, גם יאיר עכשיו ישתחרר מהשריון. ועוד מיאל בשריון, לא סתם. איפה מלכין? זהו בעצם, הפגיעה הזאת והפעם הבאה שאני מתעורר זה בגלל שבנות יעקב, שם כבר תקום לנו מורפיום. היינו אתכם אוספים אותנו. הייתם אוספים אותנו.
התנחמתי, בסדר, אוקיי. טוב, אז זהו בעצם התמונה, כאשר מה שחסר לי מבחינת הזו שהייתי רוצה לשמוע אם יש מישהו אחר, זה ככה, א', מי היה בתוך הכוח הזה של הטנקים שאספנו בנפח? כלומר, מי זוכר בכלל את האירוע הזה לעיצוב של הטנקים? נפתלי אומר שהוא זוכר. מי זוכר את זה שזוהר, שהוא לא מוזכר בשום מקום בכלל עד היום, זוהר ראובני, מגיע עם הג'יפ סיור ומביא אותנו לכוח של אמנון רימון? אז זו השאלה הבאה שאני שואל. ואחר כך התיאור המלא של הקרב, שם במחצבה, בעצם בין הרשיפון לבין המחצבה, מי שזוכר שיוכל להשלים. זהו. עד כאן. זה, הייתי ממן, כן. זה בעצם, באימון ההקמה הייתי קצר מאוד, זמן קצר, כי לא היה לי עוד פזם. עוד לא היה לי פזם. ככה, קוריוז, מאימון ההקמה, קוריוז, מאחר לא היה לי פזם, הייתי שם סך כל יומיים שלושה, מידן אומר שהוא היה בצוות שלי, אני לא זכרתי את זה. שמו אותי להיות ביום אויב עם איזשהו מגד של, מגד של איזה, מגד של ביום אויב. שמו אותי בתור נהג שלו, כי לא היה מה לעשות איתי. ואני בתור נהג, היה אז חורף, למשתי איזה מיל כזה גדול, בלי דרגות, בלי שום דבר. ואני נהג, עושה קפה, מכין, נוסע, חוזר, ולאט לאט, הבחור הזה מגלה, כי יש לו נהג אינטליגנט, יודע לקרוא מפות, עונה קשר, אומר המתן, זה, ופה ושם. אחרי זה יומיים שאנחנו ככה ביחד, הוא קיבל שלושה טנקים, ביום אויב עם טנקים, קודם זה היה עם ג'יפים. קיבל שלושה טנקים להיות ביום אויב, יש לו רק קצינים, אחד הלך הביתה, אז הוא לא יודע מה לעשות, אבל בוא תן לי, אני על הטנק הזה שלי. הוא אומר, בוא נענה, אבל אתה נהג, אתה נהג, אני, למה לא אמרת, למה לא פה, למה לא שם? בסדר, אז זה ככה לצורך הקוריוז, האמת היא שתפקיד הנהג היה הרבה הרבה יותר נחמד בעניין הזה. כן, מי עכשיו, מי... אני רוצה להשלים לך. כן, עשה עם רמב"ם. אז קודם כל הסיפור הזה של הסמים, אז זה נחמד מאוד, באמת. כלומר, אני לא מדבר על השלב שזה מתחיל לדעוך, אבל השלב הראשוני הזה, שנותנים לך את המורפיום, זה נראה נחמד מאוד. דבר שני, הייתי פעם ג'ינג'י מנומש, ובעקבות השריפה בפנים, הנמשים פשוט נעלמו. אז עוד איזשהו דבר שהרווחתי. דבר שלישי, חברה שלי שהייתה עדנה, היום עדנה אשתי, הייתה סך כל חברה שלי חודש, טיפלה בי אחר כך כמה חודשים, וראתה אותי במערומיי במלוא מובן המילה, וכשאני מתכוון למובן המילה, אדם בבית חולים ניכר במערומיו, אני מתכוון למערומיו הנפשיים. כלומר, אתה רואה שם בן אדם שאין לו את הכבוד הרגיל שיש לו, אין לו את המשחק שהוא משחק, אין לו את העמדת פנים, ערום לחלוטין כמו שהוא. אז אם מישהו רוצה להכיר מישהו באמת, אז זה מקום טוב שאפשר להכיר בן אדם, דווקא בית החולים, ובעקבות אותי גם החליטה להינשא לי, אז בטח רווח גדול. כן, שם ללא מובן המילה, זה גם יש איזה משמעות, למילה. מנקין, א' היא התביישה, היא עוד היום מתביישת, אז היא בטח התביישה, ואלה בדיחות שאני מספר מנקין, לא אתה, אז אני לא... הדבר שהכי הצחיק אותי, אחר כך בשלב יותר מאוחר, חלק גדול מהקביעות שהיו בירחיים. אז הטיפול כלל להשכיב אותי בבית יולדות ברמב"ם, במיטה של היולדות. זאת עם השני הרגליים שתלויות ככה בצדדים. אז נזכרתי בזה, יש לי שלושה ילדים, שתי בנות ובן. אז הראשונה נולדה בת, בסדר, ויתרתי. השנייה גם נולדה בת, גם ויתרתי. בשלישית אמרתי, אני הולך לראות את הלידה. למה פעמיים החליפו לי, אני לא ארצה להם שיחליפו לי פעם שלישית. אז אכן הייתי שם, בבית שלו את הזה, והתוודעתי פעם נוספת למכשיר העינויים הזה, שאיתו עליו שכבתי ברמב"ם. בסך הכל, היה שם צוות רפואי נפלא, כמו שהזכירו פעם אחת דוקטור מלר, ופעם שנייה, איך קראו לו, שמואל, לשני לה? יורם לוי. יורם לוי, בדיוק. כשאנחנו אומרים את המילה הנפלאה, אני יודע, הם התעללו בנו. מי שחושב רגע איזה ניסויים, לא התמגדיר את הניסויים. אבל מי שחושב, רגע, על טרקסל, איך שיפצו לו את הפנים, אז זה ממש הייתה התעללות של ממש. או מי שחושב על, איך קראו לזה שירד לו הכף של הרגל? חיברו אותו ככה עם הרגל ב... שכטר. שכטר, בדיוק, שכטר. שכטר חטף פגע, חטף בזוקה לתוך תא הנהג, חתך לו את העקב של הרגל. אז שכטר אמר, בסדר, תורידו, תשימו במקום זה זווה, ונגמור את העניין. אז הם לא עשו את זה. הם הלכו וחיברו לו את העקב של הרגל, ככה באלכסון, אל הירך. חפרו לו חור בירך, חיברו את זה לירך, שכב ככה חודשיים בתוך גבס, עד שהרגל שלו, העקב, גדל לתוך הירך. ואז הלכו וחפרו בירך בור, ואז הוציאו עקב החוצה, ובעקב הזה אחר כך פתחו והכניסו פלטה והכניסו מסמרת, קיצור סידרו לו רגל חדשה. אחר כך הוא קטוע עכשיו. הוא קטוע בסוף, כן? יש לך קשר איתו עם שכטר? כן, יש לי טוב בקשר. כן. אוקיי, אז אנשים, אז שם עשו, אצלי דווקא היה משהו אחר, אחרי גמרתי את כל הטיפולים, הלכתי לבית קיי,
אני אקבל טלפון, תשמע תיק, נשאר לנו חתיכה מהאור שלך, אצלנו במקרר. הם הורידו אור ושמו במקררים. אז אם אתה רוצה לבוא, נרכיב לך חזרה את התנוך של האוזן. כי במקום הזה היה חסר לי תנוך של האוזן. אז זה באתי, ועכשיו סידרו לי את זה, זה מאוד יפה. אף אחד לא מרגיש את העניין הזה. וזה היה ככה מין צ'ופר כזה, איזה 4-5 חודשים אחרי שנגמרה המלחמה. מה הקלעים? כן, זהו, אולי יש להם עוד סטור, אני יודע, אפשר להוסיף בעוד מקום. אני חוזר רגע חזרה לנושא הרציני שדיברנו עליו קודם, ולא... תמשיך איתו, לא לרפא ממנו, נכון? אשתי אומרת, נכון? תמשיך, לא, אל תרפא ממנו. טרקסלר אמר שהתקשורת העלתה את זה למודעות, ואני מנסה רגע להביא את זה בכיוון אחר. אני סבור שעד היום באיזשהו מקום התביישנו בעניין הזה. וכשאני אומר את המילה התביישנו, תראו, אני לא יצרתי קשר עם התותחן שלי בן אבו שלמה. לא יודעת, הוא קשר עד עצם היום הזה. נכון, הוא החליף את השם שלו, טלפון, סיפורים יש מכאן מלודה חדשה. ההרגשה המחורבנת שאותה לא חילצו, את שמואל ואותי, ואת התותחן שלנו לא חילצו, היא הרגשה מחורבנת. וזה מין הרגשה של כישלון כזה, מה זה מפקד טנק? בסדר, פצוע קשה. אבל מה זה מפקד טנק? משאיר חייל שלו בשטח. אז זה למשל אחד מהדברים שלא יצרו בי את הרצון למצוא את אותו בנאבו ולהגיד יאללה, לטפוח לו על השכם, להגיד לו יאללה, איך היה, בוא תספר מה נשמע ומה עשינו וכו'. זה ברמה הצוותית. ברמה היותר גדולה, אז עוד פעם, את הכוח שלנו השמידו. כלומר, השתתבנו במלחמה, הלכנו עם הראש בקיר, בסדר, כשאתם הולכים עם הראש בקיר, גם הקיר נשבר וגם הראש נשבר, אבל אולי היה ניתן לעשות את זה אחרת, לא לרוץ קדימה, לשמואל הרשקו, יש לי אישה וילד, בוא תיזהר, סע לאט, אל תיסע בכלל, אין לך פגזים, אתה רץ לשם בכלל. אפשר את הדברים האלה ברמה שכלתנית יותר, לבוא ולהגיד שאם היום הייתי מנתח, נניח שהיום הייתי באותו מצב, לא בגיל של אז, אלא בגיל של היום, לא הייתי עולה. מה זאת אומרת לא הייתי עולה? הייתי יוצר כאן באיזשהו מקום, מחמש את הטנק, מזווד אותו, מסיק תדרים, לומד איפה אני, מה אני, מה אני, יכול להיות שבינתיים אסורים יהיו בטבריה, גם זה יכול להיות. אבל במושגים שלהם, כלומר, יש איזה מין הרגשה של פספוס, שבגלל שרצנו ובגלל שדפקנו את הראש בקיר, קרה מה שקרה, ואם היינו עושים את זה יותר אטיות ויותר מושכל, אולי זה היה קורה אחרת. זה, תכף סבתו אני אתן לך, זה במחשבה של למה לא דיברנו עד היום, אני מדבר עליי. ואני חושב שמדבר עוד על הרבה אנשים כאן באותו עניין, והסיבה שהיום זה כן פרט, משום שפתאום באנו להכרה, ופעולה בגלל התקשורת. באנו להכרה שבעצם את המלחמה הזאת אנחנו עשינו ולא עשו הגנרלים. ואמרתי זה לרוני אייזנטל, ארבע לשונות גאולה, ולקחתי והבאתי והוצאתי וגאלתי, שאתם קוראים בספרים, זה בסדר. אבל זה לא מה שהיה בפועל. בפועל אנחנו, זה החיילים והמפקדים הזוטרים, הם לקחו והם הובילו והם הצילו והם גאלו. וכל מה שעשינו, מתי שעשינו את זה, כל דבר היה בזמנו והיה לו מקום, ובעצם בשורה האחרונה אנחנו אלה שעשינו את הסורים עם הראש בקיר. ואם לא היינו עושים עם הראש בקיר, אז הם היו היום נמצאים בטבריה. ובעקבות ההכרה הזאת, בעצם התעורר העניין שאפשר לספר על זה ואפשר לדבר על זה, ובעצם לא להגיד, אנחנו הצלנו את עם ישראל בלי להתבייש בעניין הזה. עד כאן. היי. ייתן אדוני יברך את עמו בשלום. מה קורה? יש קפה בחוץ? בדרך לאוטובוס. עכשיו כוח לכל המארגנים, עברנו יום מענק ומעניין מאוד. תזכיר את השני. מיקי ברויר. מיקי ברויר. מיקי ברויר, זהו. תודה רבה.